תאות, שיעור יהדות והורות לפרשת וערה. אנחנו נקדיש את השיעור קודם כל לעילוי נשמת לאה בת שלמה. אני לא יודעת אם אתם ראיתם בשבוע שעבר, אני חושבת זה היה בסוף השבוע, היה בוואטסאפ, העבירו שיש אישה, ערב טוב, בוא תיכנסו, שיש אישה ניצולת שואה שנפטרה ויש לה רק נכדה, אין מי שיבוא להגיד מניין על הקבר. אז הריצו הודעות בוואטסאפ, הגיעו מעל 100 גברים, אני לא מדברת על אנשים שהגיעו, אבל הגיעו מעל 100 גברים. אז אנחנו נקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתה, לאה בת שלמה, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, ייבדלו לחיים טובים וארוכים, רפואה שלמה בגוף ובנפש של טל בן תקווה, חנה בת שוליקה, חווה דינה הייתה בת ציפורה שבע, החייל נתנאל אילן בן שינה ציפורה, אפרים אפי בן חנה, התינוק יהל בן שירי, מורד בן זרינטאז', דניאלה בת שרונה, והילד קלמן בן חיה בלימה, בתוך שאח חולה עמו ישראל, שקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה, שבאמת יהיה להם עוד שנים ארוכות וטובות. אז השם של השיעור שלנו היום זה מי מכיר תודה, ורק שנדע, לא כותבים מכיר, מוכיר תודה בקוף, אלא מכיר תודה בחף, כי מוכיר זה ליקר, בקוף, ומוכיר בחף זה מהמילה הכרה, להכיר במשהו, להכיר בדבר. אז הרבה פעמים אנשים כותבים מוכיר תודה בחוף, בקוף, וזה לא... בהוקרה. מה? הוקרה זה משהו, זה ליקר משהו. לא, מבחינת בהוקרה. אבל לא הוקרת תודה. הכרת תודה זה בחף. זה לא בקוף. ומה קרה עד עכשיו עם כולם שכתבו את זה בחף? אז עכשיו הם ידעו, מישהו שומע ידע שככה לא כותבים. אז אני אתחיל בשאלה שתזכירו לי גם לענות לכם עליה בסוף השיעור. אם חשבתם פעם להגיד תודה לקבצן שאתם נותנים לו צדקה. אם אי פעם עלה לכם בראש, להגיד תודה לזה שאתם נותנים לו. נדבר על זה. אז עלה לך, אז אני, תזכירו לי בסוף השיעור, אני אספר לכם את הסיפור. גם נדבר על היקיר הזה בסוף השיעור. נדבר גם על היקיר הזה, הבן יקיר לי אפרים. ובכלל אנחנו נדבר למי אומרים תודה, וכמה תודה זה מספיק. בעיקר כמה תודה זה מספיק. עד מתי אומרים תודה? מתי גומרים להגיד תודה? אף פעם. טוב, אז אנחנו יכולים ללכת הביתה. אז בפרשת השבוע שלנו, פרשה השנייה של חומש שמות, פרשת וערה, אנחנו לומדים בפרשה הזאת על תודה. יש סיפור שגם מתקשר לנו בהמשך, על הרמי מלובביץ' שפעם בא אליו איזה בחור ואמר לו, אני רוצה להיות מאושר. אז הרבי אמר לו, תוריד אני, תוריד רוצה, והנה לך מאושר. מה זה אומר? כשבן אדם עסוק בעני ולקבל לעצמו, אז באמת קשה לראות מה יש, כי כל הזמן עסוקים במה עוד לא קיבלתי ומה אין, מה אין לי. אם תשימו לב, אני זה אותיות אין, א' נון יוד, א' יוד נון, אותן אותיות, אני זה אין. להיות עסוקים בעני זה להיות עסוקים באין לי. רוצה זה גם דגש על מה שחסר, על חוסרים. אם יש רצון, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, זה בדרך כלל מה חסר. אז כשעסוקים במה אין ובמה חסר, קשה להיות מאושרים. האושר כאילו חומק מאיתנו. ואמירת תודה היא בדיוק ההפך מזה. אמירת תודה זה בדיוק ההפך מההתמקדות ברצון למלא את האין ואת החסר. ואמירת תודה היא בעצם הבסיס של היהדות. בוא נסגור את הדלת שלא אין לנו רעש, תודה. והרעיון הזה ביהדות של אמירת תודה הוא כל כך עמוק, והוא כל כך בסיסי וכל כך מהותי לכל מה שאנחנו, כל מי שאנחנו ומה שאנחנו, שזה נמצא בשם שלנו. יהדות, הודיה, יהודי, יהודיה, תודה, הודאה, הכל מאותו שורש של תודה, להודות. אז פרשת וערה מלמדת אותנו על זה. אז בואו ככה נעשה ריקאפ, תקציר הפרשה. הקדוש ברוך הוא מבטיח למשה רבנו עוד הפעם הגאולה, מזכיר לו שהוא אותו קדוש ברוך הוא שהתגלה לאבותיו, והוא זה שיוציא אותנו מצרים ויגל אותנו מצרים ויביא אותנו לארץ ישראל, ומתואר את המשך שליחותו של משה לפרעה,
גם תוך כדי שאהרון מצטרף אליו, גם לבני ישראל, שהוא בא לבשר להם את הבשורה, שאנחנו בדרך לגאולה, והם לא מצליחים להקשיב אליו, מרוב שהם קוראים תחת נטל העבודה, וגם פרעה, שנשלח אל פרעה, ופרעה לא מתרשם, לא ממנו, לא מאהרון, לא מהמופתים, לא משום דבר. אז הקדוש ברוך הוא מנסה לחזק את ידיו של משה רבנו, וגם את אהרון, שהוא מצטרף אליו בתור הפה שלו, של משה, והוא אומר לו ככה, ויאמר השם אל משה, ראה, נתתיך אלוקים לפרעה, ואהרון אחיך יהיה נביאך, הוא עוזר לו. אתה תדבר את כל אשר הצווך, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה, ושילח את בני ישראל מארצו, ואני אקשה את לב פרעה, והרבתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. הוא מודיע מראש, זה הולך להיות קשה, פרעה מראש התנגד, זה לא ילך בקלות, רק תדעו שזה אשמתי. כאילו זה, תודה לי. אני גורם לו שהוא יקשה את ליבו, אני גורם לזה שזה ילך קשה. ולא ישמע אליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותיי, את עמי בני ישראל מארץ מצרים, בשפטים גדולים. וידעו מצרים כי אני השם, בנתותי את ידי על מצרים, והוצאתי את בני ישראל מתוכם, מתוך מצרים. זה פחות או יותר מה שיש לנו כאן בפרשה, ואז מגיעות חוץ מהמופתים, גם שבע המכות הראשונות מתוך עשרת המכות, כל מכה היא אורכת שבוע, ואז פרעה אומר, אוקיי, אוקיי, בסדר, אני אשחרר, ואז שלושה שבועות עוברים, נותנים לו צ'אנס לשחרר, אם לא תקבל... בין מכה למכה. בין מכה זה שלושה שבועות. כל מכה זה שבוע, ובין מכה למכה זה שלושה שבועות. אז בעצם כל מכה היא חודש, סך הכל. כמעט שנה, כן. ובמשך שבוע חוטפים את המכות, פרעה בוכה, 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 מבקש שיפסיקו את המכה. משה מדבר עם הקדוש ברוך הוא מפסיק את המכה, מחכים שפרעה ימלא את הבטחתו, הוא לא ממלא, מאיימים עליו, יהיה עוד מכה, עוברים עוד שלושה שבועות ועוד מכה מתחשת. ובזה אנחנו מסיימים את הפרשה במכה השביעית. אז יש לנו כאן איזושהי תמיהה. הקדוש ברוך הוא שולח את משה להכות את מצרים במכות, והוא אומר לו ככה, ויאמר השם אל משה, כבד לב פרעה מעין לשלח את העם. הוא לא רוצה לשלח את העם. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש, תיקח בידיך. ואמרת אליו, לפרעה, אלוקי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי, משה אומר לפרעה, מכה במטה אשר בידי על המים, אשר ביאור ונהפכו לדם, והדגה אשר ביאור תמות, ובאוש היאור ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור, כאילו המים יהיו באושים, לזה הכוונה. לא, המים יהיו מלוכלכים, לא טובים לשתייה. מזוהמים, מבואשים, כאילו לא טובים לשתייה. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נהרותם ועל יאוריהם ועל אגמיהם ועל כל מקווה מימיהם, ויהיו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים ובעצים ובאבנים. אז שתי שאלות, יש לנו הרבה שאלות, אבל שתי שאלות אנחנו נשאל. אחת, למה הקדוש ברוך הוא שולח את משה בבוקר לפגוש את פרעה ליד היאור? זה דבר ראשון. עד עכשיו הלכנו לארמון, עשינו אותות ומופתים בארמון. זרקנו את המטה נהפך לנחש, נגענו בזנב, המטה חזר להיות מטה, הכנסנו את היד, הוצאנו את היד, הכנסנו את היד, עשינו כל מיני מופתים, הכל נעשה בארמון. מה עכשיו שולחים את משה ליאור בבוקר? עוד השכם בבוקר. זה דבר אחד. ודבר שני, למה בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר למשה לקחת את המטה ולהקות אותו איתו על המים, ובסוף הוא אומר למשה להגיד לאהרון להקות את המים? לא יודעת אם שמתם לב, אבל בהתחלה הוא אומר לו, תגיד לפרעה שהנה יש לי את המטה ואני יקה במים, והמים יהפכו לדם. ואחר כך הוא אומר השם למשה, אמור אל אהרון קח את המטה. אז שתי לנו שתי שאלות, והתשובה היא אחת, והיא כלולה בנושא השיעור שלנו,
שהוא השם שלנו, יהודים, ואנחנו נגיע לזה ככה. אז אמרנו שאנחנו קרואים יהודים, יהודי, יהודייה, דת יהדות, ואנחנו בעצם קרואים על שמו של יהודה, שהוא היה הבן הרביעי של יעקב. אז מי שמכיר, בשייקספיר, ברומאו וג'וליאט, שלום, ערב טוב, ברומאו וג'וליאט, ג'וליאט באיזשהו שלב נעמדת ואומרת, כי מה יש בשם, זה אשר נקרא לו ורד, ידיף אותו ריח מתוק בכל שם אחר. What's in a name? A rose is a rose, whatever, לא זוכרת איך זה ממשיך באנגלית. זה כאילו, מה זה חשוב, איך קוראים לזה? אם זה קוראים לזה ורד או קוראים לזה נעליים, זה יהיה לו ריח נעים בכל מקרה. מה חשוב השם? אז זה אולי בלועזית. בעברית זה מאוד חשוב השם. יש לו משמעות מאוד גדולה מפני שהשם מעיד על מהות הדבר. השם מעיד על עצמיות הדבר, על עצם הדבר עצמו. אנחנו יודעים שאדם הראשון, אחד הדברים שהוא עשה בגן עדן זה להעניק שמות לכל בעלי החיים. וכל בעל חיים קיבל את השם לפי התכונה שלו. כלב, קוראים לו כלב כי הוא כולו לב. חתול, קיבל את השם חתול מכיוון שהוא מחתל את ההפרשות שלו. אני לא זוכרת את כל השמות. חמור כי הוא כולו חומר, הוא כולו עסוק בעבודה גשמית, אין לו שום דבר אחר. בקיצור, אני לא זוכרת, סוס יש לנו גם, דיברנו על זה, זה על המספר 60, שלא בשוקע סוס ירצה, אלא רוצה שם אתם מייחלים לחסדו. יש עניין עם הסוס, משהו עם המספר 60, אני לא זוכרת בעל פה. אבל לכל דבר, יש בכל דבר. כן, יש לכל דבר יש משמעות. כן, אבל אולי הוא תמיר בנפש. אנחנו יודעים הרי שחס וחלילה בן אדם, כשבן אדם חולה או שמזלו לא משחק לו, הרבה פעמים הולכים לרב, למקובל, ומוסיפים אות לשם, מורידים אות לשם, מוסיפים שם. יש עניין בשם, אנחנו יודעים שיש עניין בשם, אנחנו יודעים שיש עניין באותיות של השפה העברית, אנחנו יודעים שזה אפילו עד כדי כך שאומרים שאישה אפילו שבכלל כל אחד שאפילו לא מבין מה הוא קורא בתהילים, שיקרא, כי לעצם הגיית המילים לפי האותיות העבריות יש עוצמה אדירה של שינוי. אז גם אם זה תוך כדי שטיפת כלים, תגידי תהילים. יש עניין מאוד גדול בזה. אז אנחנו לא בעניין של שייקספיר, מה יש בשם? בשם יש הרבה, והוא מעיד על המהות שלו. לאה קראה לבן הרביעי של היהודה, למה לבן הרביעי ולא הראשון, השני והשלישי? והיא אמרה, ותר עוד ותלד בן ותאמר, הפעם עודה את השם, על כן קראה שמו יהודה ותעמוד מלדת. היה לה ראובן, שמעון, ראובן, ראובן, שמעון, הפעם השם שמע לי, לוי הפעם אישי ילווה אליי, והרביעי קרא לו יהודה. רש"י מסביר לנו למה דווקא ברביעי היא אומרת, הפעם הודה את השם, לפי שראתה ברוח הקודש, שיעקב מעמיד 12 שבטים, ולא 4 נשים. 12 לחלק ל-4 זה 3. כיוון שילדה בן רביעי, אמרה, ילדתי אחד יותר מדי, הייתי אמור ללדת רק 3, ילדתי 4. הודתה על חלקה שעלה יותר מן החשבון שמגיע לה. זה רש"י אומר. מה אברבנאל מסביר לנו? רבי יהודה בן יצחק אברבנאל. הוא אומר, הפעם הודה את השם, ולא על השני, גם לא על השלישי, אלא ברביעי, וחייב אדם להודות על כל טובה שיקבל מאת השם. וחכמים זיכרונם לברכה אמרו שהיו האימהות יודעות שהיו עתידות ללדת י' ב' שבטים. והן היו ד' 4. וחשבה לאה שתלד 3 וכן כל אחת מאחרות. ולכן כאשר ילדה את הבן הרביעי אמרה הפעם הודה את השם כי השם נתן לי יותר מחלקי. הוא מסביר את אותו דבר רק ביותר פירוט. עוד מפרשים, אני לא אקריא לכם כולם, אבל אומרים בגלל שהיא הודתה בבן הרביעי ולא הודתה ראשון, שני, שלישי, בגלל זה ותעמוד מלדת. בגלל זה הקדוש ברוך הוא סגר את רחמה. למה? כי מה הוא אומר פה אברבנאל?
חייב אדם להודות על כל טובה שיקבל מאת השם. גם הראשון היה טובה, גם השני היה טובה, גם השלישי היה טובה. נכון שברביעי אמרתי, הודה את השם בגלל שקיבלתי יותר מחלקי, אבל למה את לא מסתכלת על הראשון כאילו היה יותר מחלקך? נכון שברוח הקודש ראית שיהיו 12 ילדים ליעקב, נכון שיש לו 4 נשים, נכון שבחשבון פשוט כל אחת תלד 4, אבל מי אמר שאת? אולי אחת תלד 10 ועוד 2 ילדו כל אחת אחת. מי אמר שזה יתחלק שווה בשווה? למה לא להודות מראש? ולכן אחת הסיבות, זאת אחת הסיבות, יש עוד פרשנויות, יש עוד במדרשים, אבל אחת הסיבות שזאת הסיבה שבגללה היא בתעמוד מלדת. כי את לא מעריכה כמו שצריך, אז מה עמוד עליה? אבל יש עוד זווית, עוד נקודה להסתכל על זה. בתלמוד הבבלי, במסכת ברכות, כתוב דבר מאוד מעניין. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא, עד שבא עליה והודתו שנאמר הפעם הודה את השם. מאוד מוזר. מה זאת אומרת? מה, אברהם לא הודה לקדוש ברוך הוא? יצחק לא הודה לקדוש ברוך הוא? יעקב לא הודה לקדוש ברוך הוא? למה עד שלאה לא הודתה, לא היה מישהו שהודה לשם? זה משהו בפרסיה. יפה. יפה לה, המלאך מלוכס לך באוזן נראה לי. כן. הנה, נתת השם, אני יודע. כן, זהו. מה חידשה לאיימן בעצם כשהיא אמרה הפעם הודה את השם? לידה זה נס, אבל זה נס נסתר, כאילו לא רואים אותו. זה נס נסתר, זה בטבע, אנחנו אבל מתרגלים לזה, אז אנחנו לא רואים את זה. כל פעם זה פלא מחדש. לא, אדם שמתרגל לנס, לא מתרגש ממנו כמו שהוא מתרגש מנס גלוי שהוא לא יודע. פעם בחיים. פתאום יורד שלג באמצע הקיץ. זה קצת אחרת. אבל לאה הייתה שונה כי זה ביטא את ההכרה הפנימית הזאת שלה, שבעצם אין הבדל בין מישהו שקוראים לו את הים, שזה נס גלוי, לבין מי שקם בבוקר ומרים את היד ואת הרגל ואומר, בוא'נה, תודה, כאילו, אמנם זה רביעי וזה כאילו כבר היו לי 3, אבל אני מתרגשת גם מזה. ולא רק זה, אלא כמו שאמרה חלי, בניגוד לאבות שלנו, התודה של לאה היא באמת בפרהסיה, היא בגלוי, כי השם הולך עם הבן אדם מאותו רגע עד עולם, ונשאר עוד תמון בתוך השם שלנו, השם של כל אחד ואחד מאיתנו. אז בעצם את כל העוצמה של ההודעה שהייתה עלה ללאה, אמירת התודה וההודעה על האמת, כאילו האמת בזה שזה נס של הקדוש ברוך הוא, היא בעצם יצקה לאה, לקחה ושפכה את זה לתוכו, לתוך השם שלו, של יהודה, שבהמשך מעביר את זה גם אלינו, אל כולנו. אז בפרשת ויחי יעקב מברך את כל השבטים שלו, ואת יהודה הוא מברך, יהודה אתה, יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. זאת אומרת, אתה תהיה גדול יותר מכולם. גור אריה יהודה מטרף בני עליתה, קרא רבץ כאריה וכלבים יהיה כימנו. הוא אומר שבעצם אני חשדתי בך, יעקב אומר ליהודה, אני חשדתי בך בסיפור הזה עם יוסף, עם הטרוף טורף יוסף, שזה חיה רעה חלתה ושזה אתה בעצם. יהודה גור אריה, שזה כאילו אתה כאן, היד שלך הייתה כאן בעצם, וזה לא הוא היה, הוא דווקא היה זה שניסה להציל אותו. אז על זה, גם על זה הוא מקבל בעצם את הברכה, שאתה אחיך יודוך, אתה תהיה גדול מהם יותר. הוא אומר, וגם הוא אומר לו, סילקת את עצמך, כאילו הזזת את עצמך מהתמונה, ואמרת מה בצע בהריגה של יוסף, מה זה יעזור לנו אם להרוג אותו, הוא ניסה להניע אותם. וגם יהודה מקבל את כל הברכות, בגלל שהוא חזר בו מהקטע של ההריגה של תמר, שהוא ציווה לשרוף אותה באש, והוא בא ואמר, צדקה ממני. ולפיכך הוא מקבל את כל הכבוד הזה. אני אזכיר עוד הפעם למי שלא זוכר את הסיפור של תמר ויהודה, ליהודה היו 3 בנים, ער, עונן ושילו, וער היה הבכור, הוא ניסה עם תמר, הוא התחתן עם תמר, והם
לא הביאו ילדים בגלל שהוא שפך זרעו לשב, וקדוש ברוך הוא המית אותו על זה. לפי ההלכה היהודית, הבן הבא בתור צריך להתחתן, לייבם אותה ולהתחתן איתה ולהקים זרע לאחיו הבכור. עונן הבן השני, כשמו כן הוא, גם הוא לא הכניס אותה להיריון, וגם הוא נהרג, השם כאילו הרג אותו. ויהודה אמר, סליחה עד פה, הרגת לי שני בנים, גברת, לכי הביתה, שבי אצל אבא שלך, שהיא לא עוד קטן, שהוא יגדל נקרא לך. זה כמו כאילו, קחי אסימון, תקשרי, תקשרי שתגדלי. לא. ואז תמר יושבת ויושבת ויושבת ויושבת, והיא רואה שהיא לא גודל ולא קוראים לה. אז היא קמה ועשתה מעשה, התלבשה בבגדים של קדשה, קדשה זה מילה אחרת לזונה, הלכה והתיישבה באיזשהו מקום על, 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 על הדרך שידעה ששם הוא הולך עם, עם האדרים שלו, ואני חושבת שאשתו נפטרה, כן. אז היא, אשתו אז נפטרה והיא ידעה שהוא יחפש, והיא הסתירה את פניה, וכשהוא בא אליה עשה את מה שעשה, ואז הוא אמר לה, אוי, אבל אין לי ארנק, אין לי מה לשלם לך, אופס. אז היא אמרה לו, הוא אומר, אני אלך ואני אביא לך עז. אז היא אמרה לו, אוקיי, אבל אני צריכה איזשהו משכון בינתיים, בשביל שאני יודע שתחזור. אז הוא אמר, מה אני אתן לך? אין לי כלום, אין לי כאן עליי שום דבר. אז אמרה, אין בעיה, תן לי את המקל שלך, ותן לי את הטבעת שלך, ועוד משהו, ביקשה, אני לא זוכרת את המטה, והחותם, משהו עם פתילה, לא זוכרת. שלושה דברים שהיא... את העיפות שלו. את, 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 כמו, כמו פתיל, את החגורה שלו, כן, את החבל. שזה יש גם עניין עם חנוכה, אחר כך עם ה... בקיץ קיץ, אחרי כמה חודשים, באים ואומרים ליעקב, קלתך זנתה, היא בהיריון, מרוח הקודש, היא נכנסה להיריון. יהודה היה כמו גבנר כזה, הוא זה שעקף את החוק, אז הוא אמר, העלו על המוקד, צריכים לשרוף אותה, היא אישה מורדת. ובזמן שהולכים לעלות על המוקד, היא מבקשת מהתליין, היא נותנת לו את המקל ואת האבנט ואת הטבעת, ואומרת, תיתן את זה בבקשה ליהודה, ותגיד לו שהאיש שלו זה שייך, ממנו אני הרה. הוא זה שהכניס אותי להיריון. והוא אכן הולך ונותן את זה ליהודה. עכשיו, יהודה יכול היה להגיד אופסי, ולא להגיד לאף אחד כלום. אף אחד לא יודע שזה הוא. אבל הוא קם. הוא ידע. הוא ידע, אבל אף אחד אחר לא ידע. הוא יכל לשרוף את, להוציא אותה להורג, להמשיך עם הוצאה להורג. היא ביישה אותו, היא כאילו נכנסה להיריון. כולם יודעים שנכנסה להיריון ממישהו, שזה לא אחד הבנים שלו, כי היא לא נשואה לאף אחד. ולמרות כל זה, הוא... קם ואמר, צדקה ממני. אז צדקה ממני, אפשר להסתכל על זה בשני דברים, בשני אופנים. צדקה ממני זה היא צודקת יותר ממני, היא זאת שצדקה, היא כאילו יותר צדיקה ממני, משהו כזה, זה כאילו בכיוון הזה, והאפשרות השנייה להסתכל על זה, זה היא צדקה, זה ממני. כאילו זה אפשר להסתכל על זה בשני אופנים. אז לשני הדברים האלה, יהודה בעצם חי את השם שלו. הוא חי את השם שלו בשני אופנים, באופן אחד של אמירת תודה, כן? ואופן השני זה להודות על האמת, של שני מובנים של הודעה, הודעה, הודעה עם א', זה יכול להיות הודעה באמירת תודה, וזה יכול להיות הודעה, הודעה באמת, כמו מישהו שמודה, מודה אני לפניך, אני אומרים על האמת. אומרים, בתלמוד, במסכת סוטה, אומרים כמה גדול הדבר הזה שיהודה עשה, הנה הפרהסיה שלך, שעשה דבר בפרהסיה, כזה דבר גדול, שיוסף, כשהוא עצר את עצמו מאשת פוטיפר, כן, ולא ביזה אותה, למרות שיכל היה לבזות אותה, הוסיפו לו עוד אחת של הקדוש ברוך הוא לשם. כתוב בתהילים, עדות ביהוסף, על... על, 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 על מה שהוא עשה. אבל יהודה שקידש את שם השם בפרהסיה והודה בפה מלא, זכה שכל השם שלו, הוא שיש בו את אותיות השם בשם שלו, כל אותיות השם נמצאות בשם שלו. בעצם שתי התכונות האלה, שתי האופנים של ההודעה הזאת, גם התודה וגם ההודעה על האמת, שתי הדברים האלה דורשים הרבה ענווה.
הרבה מאוד צניעות, הרבה מאוד יכולת של להוריד את הראש ולהגיד, אוקיי, טעיתי, או אוקיי, קיבלתי כאן משהו ממישהו אחר, אני לא יכול הכל לבד. אז יש כאן עניין של צניעות ושל ענווה. הרב אליהו דצלר זה רב שחי די בתקופתנו, כמעט בתקופתנו, כאילו הוא נפטר ב-1953, אז זה לא כזה רחוק. והוא היה המשגיח של ישיבת פונוביץ', והוא כתב ספרים, ספרי מוסר מדהימים, ואחד הספרים שלו, הכי מפורסם, נקרא מכתב מאליהו, מי ששמע על הספרים האלה, מכתב לאליהו, והוא מתעכב הרבה מאוד, רגע. אולי יש לך חום. הוא מתעכב הרבה מאוד על העניין של הכרת הטוב, שמביא להכרת תודה, או על כפיות תודה. והוא אומר, הוא מדבר על מי שנותן ועל מי שמקבל. הוא עושה מין הגדרה כזאת של נותנים ומקבלים. והוא אומר, מי שנותן, אני אקריא לכם ואני אסביר. הנותן ירגיש בלבבו שלא יחפוץ במתנות חינם, כי שאיפתו היא רק ליתן. יש אנשים שאוהבים מאוד מאוד לתת, אבל הסיבה היא לא רק שהם נותנים, זה לא בגלל שהם נותנים כי הם רוצים רק לתת, הם רוצים לתת כי הם לא רוצים לקבל, כי הם מעוניינים רק לתת. כי בן אדם שהוא מקבל, זה בן אדם שבעצם מודה שחסר לו משהו, שהוא צריך משהו, או שהוא לא יכול לענות לעצמו על כל הצרכים שלו, או שיש לו צורך באנשים אחרים שיעזרו לו. זה בעצם להגיד אני זקוק לעזרה, אם אני מקבל ממישהו אחר. לא רק זה, כשיגיע אליו דבר מרעהו, יתעורר בו הרצון לשלם עבורו, כן? ואם לא יוכל לעשות זאת, ירגיש בליבו חובת תשלומים. וזה אשר נקרא לה בשם הודעה. כאילו מישהו נותן לי משהו, אני מרגישה חייבת, אני אומרת לפחות תודה, לפחות אני אגיד תודה על זה שנתנו לי. אבל אלה שנוטלים, לא נותן, אלא נוטל, זה לוקח, ישאוף תמיד למשוך אליו את הכל. אין בגזלה ואין בתרמיד ואין במתנה. ובקרב ליבו יחשוב שהכל שלו ובשבילו. על כן, בהגיע דבר טוב מחברו, לא ירגיש בחיוב תשלומים בכלל, והוא אשר נכנה אותו כפוי טובה. זאת אומרת, יש שני סוגים של אנשים. יש אנשים נותנים, שכשהם מקבלים ממישהו, בגלל שהם אנשים נותנים, הם יודעים להכיר תודה על זה, כי הם יודעים במה זה כרוך. ויש סוג אחר של אנשים, שלא יודעים לתת, שרוצים רק לקחת. כן, מסכנים, רוצים רק לקחת, ולכן הם גם לא יודעים אפילו להגיד תודה. אנחנו רואים משהו דומה לזה בסגנון, למשל שהם מתארחים, שהם מארחים פתאום, ורואים שיש כאלה שמיד, בדרך כלל זה נשים, מיד קמות ועוזרות, ויש כאלה שיושבות. אז מה ההבדל? אלה שקמות ועוזרות, קמות ועוזרות כי הן יודעות במה כרוכה ההכנת הארוחה. הן יודעות כמה תרחו על זה, הן יודעות כמה קשה עבדה המערכת, ולכן הן קמות ועוזרות. אלה שיושבות, הן פשוט לא יודעות כמה עבודה נדרשת, הן לא רואות שום צורך לקום. הן פשוט לא רואות את זה שצריך לקום. אז אנחנו ישר רואים מי קמה ומי יושבת, מי הנותנת ומי המקבלת. זה צריך להמחיש את מה שכרגע דיברנו עליו. אוקיי? אז הוא אומר הרב דסלר, כללו של דבר, הכלל הוא, שהכרת טובה, כאילו, זה תולדה של כוח הנתינה, מי שמכיר בטוב, ומכיר תודה, זה מישהו שיש לו את היכולת לתת, וכפיות טובה, מי שלא מסוגל גם להגיד תודה, זה תולדה של כוח הנטילה. זה פועל יוצא של מי שיודע רק לקחת. ואז הוא קם ואומר עוד דבר, כך גם היחס שבין האמונה להכרת הטוב לבורא יתברך. ערב טוב, בואי תיכנסי. האמונה מבוססת על מידת הטוב וכוח הנתינה, ולא להפך שתהיה האמונה סיבה להכרת הטובה. כי אף על פי שהשכל היה ראוי להיות כך באמת, אבל לא יבוא האדם להכיר את בוראו בליבו עד כדי הכרת הטוב, אלא אם כן תיהר ליבו ממידה רבה ממחלת הנגיעות הבאה מכוח הנטילה. מה הוא אומר? גם בעניין האמונה זה עובד על אותו עיקרון. מי שמחפש רק לקחת, רק לקבל, הלב שלו אטום לראות את הקדוש ברוך הוא, כי הוא לא מכיר
בניסים שמתרחשים כל הזמן, שבעצם מה אני מקבל מהקדוש ברוך הוא כל הזמן. מי שמיודע, מי שמעריך את עניין הנתינה, מישהו בעניין נתינה, מסוגל גם לראות מה הוא מקבל ולהכיר על זה טובה. והוא אומר, ואפילו שמראים לאדם ניסים גלויים, לא תובע האמונה מראיית הניסים מצד עצמם, אלא מן הכרת הטוב על הניסים. בן אדם לא יוכל לראות את זה, ואנחנו רואים את זה בפרעו. פרעו לא הכיר לא בקדוש ברוך הוא, ולא במופתים שהראו לו. לא הייתה לו יכולת הודעה בכלל, לא הודעה של תודה, ולא הודעה של להכיר באמת. הוא לא ראה כלום, הוא ראה רק את עצמו. אנחנו קראנו מקודם שהקדוש ברוך הוא ציווה על משה ללכת ולפגוש את פרעו ליד היאור. כן? וכתוב, לך אל פרעו בבוקר, הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש, תיקח בידיך. אז מה רש"י אומר על הנה יוצא המימה? לנקביו, מה זה לנקביו? נקביו זה הפעולה של צרכים. הנקבים זה הברכה של כן, זאת הברכה שאנחנו מברכים אחרי שירותים, זה אשר יצר נקבים חלולים חלולים. אוקיי, אז הוא בעצם אומר, לאן פרעה הולך בבוקר? הוא הולך ליאור בשביל לעשות את הצרכים שלו, להתפנות. למה הוא הולך ליאור? למה הוא לא בארמון? מה, אין לו בית שימוש בארמון? חסר מקום שם לבית שימוש? לא. שהיה, רש"י כותב, זה המילים של רש"י, שהיה עושה את עצמו אלוהים, כן. ואומר שאינו נצרך לנקביו, כן? ומשכין ויוצא לנילוס ועושה שם את צרכיו. מה זאת אומרת? הוא אמר פרעה לכל האנשים, הוא מכר להם, שהאמינו בו, לא רק הם האמינו בו, גם הוא כבר האמין בו, הוא מכר להם לו כשהוא בעצם אלוהים, ובתור אלוהים הוא לא צריך, אין לו צרכים. לכן הוא לא הולך לבית שימוש. מה הוא היה עושה? היה קם בבוקר מוקדם, לפני שכל המשרתים קמים, לפני שרואים אותו, היה בורח ליאור, עושה שם את צרכה וחוזר, כאילו אין לי כלום, כאילו לשמר את השקר הגדול, את אחיזת העיניים הגדולה הזאת. ולא רק זה, זה עמד והתפתח לנו, המגלומניה שלו נהייתה כל כך גדולה, שזה הגיע למצב שהוא אמר, לא רק שהוא אלוהים, הוא אמר לי יאורי, כאילו אני בראתי את היאור, ואני עשיתיני, ואני יצרתי את עצמי. עד כדי כך, כזה אלוהים מוכשרו. כתוב במדרש תנחומה, פרעה עצמה עשה את עצמו אלוה שנאמר, אמר לי יאורי ואני עשיתיני. אמר, אני שבראתי את עצמי. מיד הודיעו שהוא בשר ודם. מי הודיעו שהוא בשר ודם? הקדוש ברוך הוא. אמר, תשמע. מדרש תנחומה. מיד הודיעו שהוא בשר ודם, אמר הקדוש ברוך הוא, בשביל שעשה את עצמו אלוה, הודיעו שהוא בשר ודם, הרי הוא יוצא לדרכו ולצורכו בבוקר, אחוז בו, הוא אומר למשה, והודיעו שהוא בשר ודם, אנחנו, הלו, רואים, אנחנו רואים אותך, אתה יכול כל מצרים לעבוד, לא על הקדוש ברוך הוא, הרי בהתחלה הוא שאל, מי זה הקדוש ברוך הוא, אני לא מכיר אותו, מי זה הקדוש ברוך הוא שאני בשבילו אתן לכם לצאת לשלושה ימים למדבר, מי זה בכלל? אני לא מכיר אחד כזה. אתה אולי לא מכיר אותו, אבל הוא מכיר אותך. מה עשה משה? מיד כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, השכם אל פרעה, אחז בו משה, אמר פרעה, הנח לי שעשה צרכי, ואחר כך אני מדבר עמך. אמר משה, יש אלוה שעושה צרכה, ואומר לו, מה פתאום אתה צריך לעשות צרכים? לפיכך אמר לו הקדוש ברוך הוא, השכם בבוקר, כאילו תתפוס אותו על חם, בבוקר, לפני... שמתחיל הלוקש הגדול. אז הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו דרך ההתנהלות שלו עם פרעו, מה זה אומר להיות יהודי? קודם כל זה אומר להיות צנוע ולא יהיר. אתה לא יכול להגיד לי יאורי ואני עשיתיני. אנחנו לא בעניין של כוחי ועוצם ידי עשה לי החיל הזה. אין את זה אצלנו. אנחנו לא יכולים להסתכל ככה על העולם. יהודי לא יכול להסתכל ככה על העולם, כי אם אתה מסתכל ככה על העולם, אתה לא במקום של הודעה, של הודעה. גם באמת וגם בטובות שנעשות לך, כי אם הכל אתה עשית והכל בידך, אז איפה ההודעה כאן? איפה ההודעה? אז צריך להיות בשביל זה קצת צנוע, צריך להיות ענבים, וזה אומר גם עוד פעם להודות על האמת שאלוהים יש רק אחד. אז אנחנו מבינים עכשיו למה הקדוש ברוך הוא שלח את משה בבוקר ליאור ולא לארמון. זה
גם בשביל לתפוס את פרעה וגם כדי להעביר לנו מסר, זה לא. זה המצרים, זה פרעה, את זה אנחנו לא, בזה אנחנו לא מונים. זה לא יהודי, זה לא שייך אלינו. מזה צריך לצאת. מהדבר הזה צריך לצאת. מהמקום הזה שבו נמצאים, שבו אני ועוצם ידי וכוחי, ואני לא, אני לא צריך אף אחד, אין לי למי להגיד תודה גם, כי הכל מגיע לי, זה מצרים. יהודים לא שייכים לשם, משם אנחנו צריכים לצאת. אז עכשיו אנחנו רוצים לענות על השאלה, למה הקדוש ברוך הוא בהתחלה אמר למשה להקות את היאור, ובסופו של דבר אמר למשה להגיד לאהרון להקות את היאור. כי על פי התורה, מה שהתורה מלמדת אותנו, זה שתודה אין לה גבול. תודה, אין פרק זמן שבו אני אומרת תודה וגמרתי להגיד תודה על טובה שעשו איתי. שמישהו עושה איתי טובה, התודה היא ל-forever and ever, עד אין סוף. אין סוף לתודה. היא לא נגמרת אף פעם ולא אמורה להיגמר אף פעם. זה חוב לתמיד. לא רק חוב לתמיד, צריך גם לזכור עוד יותר, לא להשיב רעה למישהו שעשה לך טובה. לא צריכים כל היום ללכת ולהגיד תודה, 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 כן, לא, זה לא זה. אבל לפחות אל תחזיר רעה למישהו שעשה לך טוב. זה כתוב, כתוב בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. זה גם הוא שתה ממנו. מי? משה, לכן הוא לא יכול לתבור. לכן הוא לא יקעת את היום. נכון. אז בתלמוד הבבלי מתוארת שיחה בין רבא ובין רבא בר מרי. אני לא אקריא לכם את הארמית, נעבור ישר לעברית. אמר רבא לרבא בר מרי, מהו המקור לפתגם הנפוץ, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אפר. אבן, אפר, זה שמתורגם מהארמית, זה תמיד שונה. אז רבא בר מרי מקשר את זה למה שנאמר בספר דברים, לא תתאב אדומי כי אחיך הוא, לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. בספר דברים כתוב שני דברים לא לתאב. אחד זה אדומי, שנתנו לנו להיות אורחים בארצם, לעבור דרכם, והשני זה מצרי, כי גר היינו בארצם. במדרש רבה, על פרשת תאמתות, מספר על משה, שביקש לא לפגוע במדיינים, והוא אמר, אינו בדין שאני מצר למי שעשה בי טובה, המשל אומר, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. סליחה רגע, זה תופס להיום? כן. אז מי זה המצרים ומי זה המדיינים? זה אני לא יודעת מי זה הם. כאילו שורה רק נעשו, זה תופס להיום גם? כן, אבל אני לא יודעת מי הם, אם העמים האלה בחלות קיימים. אין לי מושג אם העמים האלה עדיין קיימים. אני חושבת מאדומים זה עשיו, ויכול להיות שיש עדיין עשבים, אני לא יודע, צריכים לשאול את זה אצל את הרב. נכון, חמאסניקים הם כולם... לא, אנחנו לא מדברים על החמאסניקים, לא על אלה. אוקיי, אז במדרש רבה על הספר שלנו, על ספר שמות... לא, לא לתאב. לא לתאב, כן, לא לתאב. אז זה אומר לא לתאב. לא לזרוק אבן בזה. אז במדרש רבה על שמות, על שלנו, יש סיפור דומה שמשה, על זה שמשה מסרב להקות את היאור. למה? מפני שהיאור הגן עליו שהוא היה תינוק, נכון? שהוא היה בתוך התיבת גומה, והיאור לא בלה אותו, אלא נתן לו לצוף עד לבתיה. אז כתוב במדרש ככה, התחיל הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אמור לפרעה, שלח את עמי ויעבדוני. הלך ואמר לו. התחיל אומר, מי השם אשר אשמע בקולו? זה שהוא אמר לו, אני לא מכיר אותו. התחיל משה לאמור, לקדוש ברוך הוא, הרי הוא אומר מי השם ואינו רוצה לשלוח. משה חוזר לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הוא אומר מי, הוא לא יודע מי אתה, והוא לא רוצה לשלוח את עם ישראל. אמר לו, איכן מצרים שותים? הקדוש ברוך הוא שואל את משה, איפה מצרים שותים? אומר לו משה, מנילוס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הפוך אותו לדם. אמר לו משה, אינני יכול להפכו. יש אדם שותה מן הבאר ומשליח אבן לתוכה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ילך אהרון ויאפכנו. הלך אהרון ויקעו ונהפך לדם. למה לא יקע אותו משה? אמר, נשלחתי לתוכו ולא הזיקני, הוא לא הזיק לי.
ובשביל כך היכהו אהרון. אז יש לנו את שלושת המכות הראשונות, דם, צפרדע וכינים, שהן כולן מכות שמשה לא היכה. הוא לא היכה ביאור והוא לא היכה גם בחול. למה הוא לא היכה בחול? על מה הוא היה צריך להכיר טובה בחול? הוא טמן את המצרי. שהוא ראה איש מצרי מכה איש עברי, והוא הרג אותו עם שם השם, והוא הסתכל כה וכה וקבר אותו בתוך החול. אוקיי. סליחה? זה החול. דם צפרדע כינים. זה עוד כתוב במדרש, רק להמשיך את זה, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידך, אמר רבי תנחום, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, המים ששמרוך בשעה שהושלחת ליאור, לא ילקו על ידיך, ויאת אהרון את ידו. זאת אומרת, יש המון הדגשה במדרשים, המון המון מקומות זה מופיע, העניין הזה שלא זורקים עבר לבאר ששותים ממנו, יש עניין של הכרת תודה לפוראבר אין עבר. היאור הזה הציל אותו כשהוא היה תינוק, משה רבנו בשלב הזה הוא בן 80, אוקיי? אז אנחנו מדברים עדיין, על, על 80 שנה, אנחנו מדברים על 80 שנה שעברו, ועדיין 80 שנה אחרי הוא עוד מכיר טובה ליאור הזה שהציל אותו, ליאור הזה שלא התביע אותו, כמו שכל הבן הילוד, היאור התשליחו והיו מתים, אותו הוא לא התביע, היאור. אז בואו נראה מה אומר הרב דסלר עוד הפעם על עניין של הכרת הטוב והכרת תודה. הוא אומר, הדרגה הראשונה בהכרת טובה כנה היא, שידע ויבין האדם שעליו להחזיק טובה, ולו גם להודות במילים לפחות על מה שטרח חבר עבורו. Okay? כל, בפשטות, הדבר האלה, מה שנקרא אלמנטרי, תגיד תודה, עשו לך טוב, תגיד תודה. אולם צר העין עלול לומר שאין להכיר טובה להורים למשל. אנשים, מה זה צר עין? מישהו שלא רחב לב, הוא לא נותן. יכול לבוא להגיד, להורים לא צריך להכיר טובה, למה? אפילו שהם טיפלו והשקיעו מאמצים רבים בילדים, כי כבר הפיקו הנאה רבה ממסירותם. כאילו, הם רצו ילדים, הם נהנו מזה שהביאו ילדים, הם טיפלו בילדים ונהנו מזה שהם מגדלים ילדים. מה צריך להגיד להם תודה על זה? על מה צריך להגיד להם תודה? אוקיי? עוד לא רק זה, אלא על מה להגיד תודה, הרי הקדוש ברוך הוא נטע בלב ההורים אהבה לילדים שלהם, אז מה, על מה אומרים פה בדיוק תודה? אז התורה דורשת, הוא כותב, השקפה אחרת לגמרי בהכרת הטוב בכלל, וכיבוד אב ואם בפרט. והוא כותב כאן, בור ששתית ממנו, אל תזרוק לתוכו אבן. חויבנו בהכרת הטוב אפילו לדומם שאינו תורח עבורנו, ובוודאי לא תיתכן בו כוונה להיטיב. אפילו דומם שלא טרח ולא עשה בשלנו כלום וגם אין לו כוונה, הוא לא בא ונתן לנו מה שהוא עשה בשלנו כלום. חזל לימדונו בזה שחיוב הכרת טובה אינו מותנה בכוונות של הנותן בכלל, אלא היא חובת המקבל. אבל זה לא חשוב אם מי שעשה לך את הטובה התכוון לעשות לך טובה, רצה לעשות לך טובה, זה בכלל לא קשור לזה שנותן. הכרת התודה קשורה למקבל. והיא החובה של המקבל, לא של הנותן. משום שקיבל. קיבלת, יש לך חובה של להכיר טוב, להכיר טוב על זה, יש לך חובה של להכיר... זה לא הכרת הטוב, זה שקיבל. כן, נכון, או זה אומר, הוא לא רק זה, הוא אומר, זה לא קשור לכוונת הנותן בכלל. גם אם הנותן אפילו לא התכוון, כמו דומם. אפילו היאור לא התכוון לזה, או החול לא התכוון לזה. הוא לא עשה שום דבר. כן? אפילו שהוא לא הייתה כאן כוונה, זה הרי דבר דומם. אפילו על זה צריכים, החובה מוטלת על המקבל. בעל מעלת החסד ירצה לגמול טובה תחת טובה, וישתדל גם להחזיר יותר ממה שקיבל, ולפחות יביע תודה בפה מלא. וליבו יתמלא בהכרת הטוב ובהכרת תודה, רק מעצם העובדה שקיבל. יש שני טיפוסים של אנשים. והוא אומר, מי שכופר בטובתו של חברו שעשה בשבילו משהו, לבסוף כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. מי שחסר לו במידת הכרת הטוב כלפי חברו, חסרים לו הכלים להכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. ובמידה וסיגל לעצמו מידת הכרת הטוב לגבי חברו,
בא במידה מסוגל לראות ולהבין את גילוי חסדיו יתברך. זאת אומרת, אנחנו רואים שאדם חייב להכיר טובה אפילו לדומם, שאפילו לא התכוון לעשות לו טובה. עצם זה שנהנית ממשהו, אתה צריך להכיר לו טובה. למה? כי ההכרת הטוב והמיקוד הזה שבהכרת הטוב גורם לנפש, לנשמה, איזושהי עדינות ואיזושהי יכולת להכיר גם ולראות את הקדוש ברוך הוא. זה לא מכסה אותך בקליפות, במסכים, בכל מיני דברים שלא מאפשרים לראות ולהכיר את הטוב של הקדוש ברוך הוא. כשבן אדם חוסם את הלב שלו מלראות את הטוב שהוא מקבל מאנשים אחרים או מדברים אחרים, אז הוא גם לא יכול לראות את הטובה של הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא כתב קודם הרב דסלר שזה הבסיס של האמונה. כי אי אפשר להאמין בקדוש ברוך הוא ולראות את הקיום שלו בלי שיש לבן אדם את היכולת להכיר בטוב ולהכיר תודה ולהודות על זה. הוא אומר, ראינו שאדם חייב להכיר טובה אפילו לדומם, אפילו הרי הדומם אינו מרגיש בביזיונו, גם אם הוא יהיה מקד את הנהר, הנהר לא מרגיש את זה, היאור לא מרגיש את זה. מה בכלל משמעות ההכרת הטובה לדומם? מה זה משנה אם הוא מכיר טובה לדומם או לא? זה אומר, כל מידות הנפש מושפעות ונבעלות על ידי הרגש ולא על ידי השכל בלבד. לכן אם אין אנו מכירים לטובה לדומם שנהננו ממנו או שאנחנו מבזים אותו, הרגש שלנו נפגע. והרגש לא מגיב רק לחוקי ההיגיון בעניין הזה. הרגש של בעל מעלת החסד רוצה, הרוצה אך לתת וליהנות לאחרים, הוא אסיר תודה לכל אשר הפיק ממנו הנאה ואפילו לדומם. והכלל הוא פגיעה ברגש משפיעה באופן ישיר על המידות וממילא נפגמת גם הכרת הטוב. זאת אומרת, הוא ממש מסביר לנו את התהליך הזה, איך הכרת הטוב, לא משנה למי ולמה, זה על המקבל עצמו ואיזה עבודה בעצם זה עושה על הנפש של הבן אדם עצמו, הכרת הטוב והכרת התודה הזאת. אז הוא חוזר עוד פעם למשפט הזה שאמרנו קודם, לא תתאב את דומי, כי אחיך הוא, זה עשיו, לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו. והרב דסלר אומר, זה פלא גדול, להכיר טובה למצרים? על מה? על עבודת פרח? זה. על השחיטה של הבנים? על שיקוע הבנים? היו שמים את התינוקות בתור לבנים, בתוך זה, על זה שזרקו אותם למים? על זה שהמיסו עליהם עוד עבדה ואמרו להם, לא ניתן לכם גם תבן, לכו גם תקששו את התבן, ועדיין תשלימו את המכסה שיש לכם, שגם ככה היא בלתי אפשרית. וכשהם היו הולכים לקושש את הקש, היו מצרים, מקים אותם באכזריות, לאלו אנחנו צריכים להכיר תודה, מה, זה, הוא אומר, זה פלא. והוא אומר, ולמי? לכפויי הטובה האלה שהחייה אותם יוסף ברעב והשירם למחביר והתכבדו בביאת יעקב והשבטים ונגד בני יוסף ויעקב התאכזרו כל כך, האין לך כפויי טובה יותר מאלה, מהמצרים האלה, ולהם אנחנו צריכים להכיר טובה, להכיר תודה, כאילו לא, לא, לא לתאב אותם כי גר היינו אומר זה פלא, אלא שהתאמרה ריחמה עליהם משום אותם שנים שהיו לכם מחסניה בשעת הדחק. הם פתחו לכם את הבית כשלא היה לכם לאן ללכת. לא היה לכם לאן ללכת, מישהו פתח לכם את הדלת. האנשים הנוראים האלה נתנו לכם להיכנס, נתנו לכם חדר ולישון על הרצפה. אבל הם נתנו לכם להיכנס. כן? ומפשטות הכתוב משמע שמחויבים אנו להכיר טובה למצרים על כל השנים שגרנו על אדמתם, אף שחיי צער היו, כי סוף סוף, בסופו של דבר, גר היית בארצו. וכל האכזריות לא מחבה את הטובה הזאת. האכזריות לא מבטלת את הטובה הזאת שהם עשו לנו. ומכאן אנחנו למודים עד איכן מגיעה חובת הכרת הטוב והכרת התודה. כשבן אדם ממוקד בלקחת, אז תמיד חסר לו, תמיד הוא במצב של אין. כשבן אדם ממוקד בהכרה שכבר יש לו, לא חסר לו, אז החיסרון אולי קיים אבל הוא לא צורב, הוא לא קשה לנסיעה. וכשבן אדם ממוקד בהודיה על מה שכבר יש, אז יש לו בן אדם אפשרות להכיר או להבחין בין חיסרון מועיל
לחיסרון מרעיל. מה ההבדל ביניהם? חיסרון מרעיל זה חיסרון שאני צריכה למלא אותו מחוץ לי, שאני צריכה מבחוץ שמישהו יבוא וייתן לי. זה חיסרון לא טוב. חיסרון מזין, חיסרון חיובי, זה חיסרון שאני יכולה למלא מתוכי. איך? על ידי זה שאני עובדת על עצמי ועל המידות שלי. זאת אומרת, כל חיסרון שאני צריכה שמישהו אחר יגרום לי להיות מאושרת, זה בעיה. כי תסתכלו על המילה הזאת מאושרת. מה זה המילה הזאת בעברית מאושר, מאושרת או מאושר? זה גם happy וזה גם approved. אז אם אני צריכה להיות מאושרת, להיות מאושרת approved, זה מישהו מבחוץ צריך לגרום לי, לתת לי את החותמת. נכון. נכון. אז מישהו אחר צריך לגרום לי להיות מאושרת. נכון. זה מבחוץ, זה הכל מבחוץ. אין כאן שום דבר שבא מבפנים. וזה מזיק. זה מזיק, זה מרעיל את הנשמה. אבל אם אני יכולה לגרום לעצמי להיות מאושרת מבפנים, אז כבר אנחנו בסיפור אחר לגמרי. אז והמפתח לזה זה להיות מסוגלת להכיר בטוב, להכיר את הטוב שיש לי. כי כל זמן שאני ממוקדת במה שחסר לי ובמה שאין לי, אני לא יכולה לראות את מה שיש לי. אבל isn't there something about saying thank you even for things that aren't good? Like when things that are happen that are bad to say or to להודות על הרע כמו על הטוב. אנחנו מגיעים לזה. אוקיי. זה דרגה מעל. אוקיי. את יודעת שאת אומרת על המאושר, עכשיו זה גורם לי לתהות, כאילו מאושר, אז אם אני אומרת שאני מאושרת, זה כאילו תמיד מישהו גורם להיות מאושרת, אז איזה מילה אני אגיד? לא. שאני מאושרת כשאני גרה. זה לא תמיד, זה לא תמיד, אבל אנחנו צריכים לראות. אבל כשאת אומרת שמילה מאושר, אבל צריך להסתכל על זה, האם האושר שלי תלוי במישהו אחר, אז זה אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטל האהבה. אם האושר שלי תלוי במישהו אחר, המישהו אחר איננו, אז אין לי אושר, אם המישהו אחר לא דואג לי לאושר הזה. אבל אנחנו אומרים עוד פעם, אנחנו יכולים לקבל, למלא, יש חיסרון טוב ויש חיסרון לא טוב. הלא טוב זה כשאני תלויה במישהו אחר. זה לא שאנחנו, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא self-sufficient, אנחנו חיה חברתית, אנחנו חייבים את האנשים סביבנו, אנחנו לא יכולים בלעדיהם, אבל אנחנו לא אמורים להיות תלויים בזה, אנחנו לא יכולים לחיות בלי אנשים, אי אפשר שלא, אבל אנחנו לא יכולים להיות, זה לא נכון להיות תלויים בזה. התחושה המלאות הזאת צריכה לבוא מבפנים, לא מבחוץ, כי אז בן אדם אף פעם לא ימלא. כי זה אף פעם לא, זה אף פעם לא מספיק, זה אף פעם לא מספיק. אז איך אנחנו יודעים את זה, את העניין הזה? גם כן מהפרשה שלנו, כתוב, וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבדה קשה. כשהקדוש ברוך הוא אומר, לך תודיע להם שאנחנו תתכוננו לגאולה. אז אנחנו יודעים שבשפה שלנו קוצר רוח זה עניין של חוסר סבלנות. מישהו שהוא קצר רוח הוא חסר סבלנות. אבל במקור של הביטוי הזה יש לו משמעות אחרת. על פי רש"י, קוצר רוח מבטא צער עמוק. כאילו שהאדם לא יכול לנשום. כאילו קוצר רוח כזה. ובגלל שהוא לא יכול לנשום, בן אדם שעסוק בלנשום, הוא לא יכול לשמוע שום דבר שאומרים לו כרגע, כי הוא עסוק בדבר הכי בסיסי, אוויר. אין אוויר, אין חיים. ורבנו בחיי אומר שקוצר רוח זה כמו אדם שמואס בחייו מרוב צרות וקשיים. שהרוח, נשמה באפו, קצרה. הוא מקצר את הרוח. אז אנחנו רואים מזה, בעצם לפי הפירושים האלה, לא לפי ההבנה שלנו של המושג היום, כשבן אדם שקוע בתוך הכאב שלו, בתוך הצער שלו, בתוך הקושי שלו, קשה לו לראות, קשה לו לשים לב שלא הכל שחור. קשה לו, וזה טבעי וזה נורמלי. אבל התורה מלמדת אותנו שזה משהו שצריך להילחם בו. כי אחרת שוקעים בתוכו, עוד הפעם, שוקעים בתוך המצרים הזה. והנשק הוא להודות. לחפש בנרות בתוך כל הרע, מה טוב. חייבים. כמו שאנחנו יודעים לחפש באנשים אחרים, בשביל לראות טוב באנשים אחרים, ולשפוט אנשים אחרים לכף זכות. אנחנו חייבים לחפש נקודות טובות בהם. חייבים.
אחרת לא נוכל לשפוט אותם לקו זכות. אחרת זה תמיד שתו לי, אכלו לי, בלעו לי. ואני לא מדברת על אנשים שמזיקים לכם על אמת. מדברת על אינטראקציות נורמליות ורגילות של הוא חתך אותי, הוא דרך עליי, הוא לקח לי. על הדברים לא אמרו לי שלום. עברתי ולא אמרו לי שלום. ואולי הוא לא ראה בן אדם קצר רואים, אין לו משקפיים, לא יודעת, כאילו, לא ישר לחשוב שלי איזה לא בסדר, הבן אדם לא אמר לי שלום. רגע, על כאלה אני מדברת, תשפוט לקו זכות. ואנחנו שואלים, בעולם כזה קשה, כמו שמתואר לנו כאן במצרים, איך אפשר להודות, להגיד תודה, שאובייקטיבית כל כך קשה? באמת, לבני ישראל במצרים היה אובייקטיבית מאוד מאוד קשה. יש קשיים, יש צרות, יש כאב. אז התשובה היא, מכיוון שזאת העבודה שלנו, איך אפשר? זאת העבודה. זה העבודה שלנו, להוציא את עצמנו ממצרים. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יוצא ממצרים. כל פעם, כאילו הוא יוצא ממצרים. מה זה מצרים? זה מהמקום הצר הזה של האין והחסר. מהמצר. מה זה מצר? לא זולות, אנחנו אומרים באנגלית. מצר, מקום משוחחת, איך אומרים את זה? המקום הצר הזה שבו בן אדם ממוקד רק בכאב, רק בצרה, רק בקושי, מפה צריך לצאת, אי אפשר להישאר פה, במקום הזה. איך יוצאים? איך מוצאים את עצמנו ממצרים? מחפשים בנרות, בנרות, על מה אפשר להגיד תודה. הנתיבות שלום אומר, כל השליחות למענה ירד האדם לעולם היא למען יוציא את עצמו ממצרים. זאת השליחות שלנו בעולם הזה. ואף אחד לא אמר שזה הולך להיות קל. כתוב כי אדם לעמל יולד. זה הכל אנחנו פה על כדור הארץ בשביל לעמול, בשביל לעבוד קשה. הרב מלובביץ' מסביר, אדם לעמל יולד, הלא הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא עצם הטוב, ומטבע הטוב להיטיב, דיברנו על זה. אז הוא שואל, בשביל מה ברא הקדוש ברוך הוא עולם כזה שבו האדם צריך לעמול ולהתייגע, לעבוד כל כך קשה? למה הקדוש ברוך הוא, הרי הוא כל יכול, למה הוא לא ברא מלכתחילה עולם שבדרך הטבע בן אדם יקבל את כל מה שהוא צריך, בלי עמל ויגיע? למה? למה לא? אז הוא אומר, אפשר להשיב, שדווקא משום שהקדוש ברוך הוא עצם הטוב, הוא קרח, הוא הרז את זה ככה, שכדי להשיג את השפע בעולם, צריך להתייגע ולהתעמל, כדי שהאדם אחר יהיה לו תענוג אמיתי מההגיעה שלו ומהמעמל שלו. אם הוא היה מקבל את השפע בלי עמל והגיע, הוא לא היה מתענג ממנו באמת, כי למתנת חינם אין ערך. אבל הוא אומר, עדיין אין כאן בתשובה הזאת, זו לא תשובה מלאה. למה? כי גם התכונה הזאת, שהאדם מתענג באמת רק על מה שהוא התייגע אליו ועמל בשבילו, גם התכונה הזאת נבראה על ידי הקדוש ברוך הוא. הוא יכול היה לברוא את האדם ככה שהוא ייהנה ממתנת חינם. למה הוא בחר אותו מלכתחילה שהוא נהנה רק אם הוא מתייגע? והוא אומר, זה המקום שבו אנחנו מדברים על להידמות לבורא. אנחנו למדנו את זה כבר פעם, אבל אני אזכיר שהרמק, רבי משה קורדיבו בספר תומר דבורה כותב, האדם ראוי שידמה לקונו. מה זאת אומרת קונו? קונו זה הקדוש ברוך הוא, זה שברא אותנו. באיזה אופן להיות דומים לו? אנחנו אמורים להיות דומים לו בתכונות שלו, במידות שלנו שיש לנו. תומר דבורה מפרט את כל המידות, עובר על כל המידות של הבן אדם. אז אם המהות של הקדוש ברוך הוא זה מטבע הטוב להיטיב, וכל מה שהוא רוצה זה להשפיע ולתת טוב, אז גם הבן אדם אמור להיות דומה לקדוש ברוך הוא בתכונות האלה. אבל הרבי מלובביץ' מוסיף על זה ואומר, תכלית הטוב היא שאדם ישיג לא רק את השלמות האפשרית לנברא, אלא יגיע למדרגה שבה הוא דומה כביכול לבורא, נכון? לפי מה שחז"ל אומרים, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה הבריאה, במעשה בראשית. לכן הקדוש ברוך הוא טבע בנו את התכונה הזאת, שאנחנו לא מתענגים אלא ממשהו שעמלנו עליו והתאמצנו עליו. כי רק ככה אנחנו דומים לקדוש ברוך הוא. כי גם הקדוש ברוך הוא עצמו נהנה מעצם זה שהוא מתאמץ בשביל זה, הוא עושה בשביל זה. אם האדם לא היה נדרש לעמל ולגיעה, הוא היה במעמד של מקבל בלבד.
זוכרים מה דיבר הרב דסלר על המקבל בלבד, מה זה עושה לו? אז הדמיון לקדוש ברוך הוא נוצר רק כשהבן אדם עצמו משקיע עמל ויגיעה, שאז הבן אדם נעשה בבחינת משפיע ויוצר, הוא עושה, הוא פעיל בתוך העניין, וככה הוא דומה לקדוש ברוך הוא, וזאת החשיבות הרבה של העמל והיגיעה, אנחנו צריכים לעבוד בשביל זה. אז אם אנחנו, בן אדם לא שם את עצמו בעמדת המקבל, אלא בעמדה של מודה על הקיים, אז הוא בעצם מפנה מקום לעוד שפע לעבור דרכו. דוגמה נהדרת נותן הרב יובל כהן אשרוב, שהוא מדמה את זה לצינור בגינה. הוא אומר, הצינור מחובר לברז, ובסוף הצינור יש את השפריצר הזה. אם הברז פתוח ואף אחד לא לוחס על השפריצר, מה קורה למים בתוך הצינור? עומדים. עומדים. מה קורה למים שעומדים, דרך אגב? מתאפשים. מתאפשים. מתאפשים זה נהיה מלוכלכים, לא טובים, יתושים שמים, מטילים בהם ביצים. נהיה מים לא טובים. אבל אם פותחים את הצד השני של הצינור, אז המים יוצאים. המים, קודם כל, זה מים חיים, כן? הם מים טובים לשתייה. אבל מה קורה בצינור עצמו? הוא כל הזמן מלא, הוא אף פעם לא מתרוקן, הוא נותן כל הזמן, הוא מוציא מים, אבל הוא כל הזמן מקבל גם מים חדשים. אז אנחנו, ברגע שאנחנו במצב של עשייה ונתינה, אז אנחנו בעצם כל הזמן מלאים, כי אנחנו עושים מקום למשהו חדש שיגיע, אוקיי? אז הרעיון, תחשבו תמיד על הצינור, לפתוח את הברז, לפתוח, בשני הקצוות לפתוח, שיכנסו מים חיים, זה שזה יוצא זה נהדר, להיות צינור של הקדוש ברוך הוא, זה הדבר הכי טוב שאפשר להיות, להיות זה שהקדוש ברוך הוא משתמש בו בשביל להשפיע טוב בעולם, בין אם זה טוב גשמי ובין אם זה טוב רוחני, אבל בשביל זה צריך לתת, ובן אדם נותן זה בן אדם שגם יודע להכיר בטוב ולהכיר תודה, הם שניהם קשורים אחד לשני, אז אנחנו יכולים לעשות משפיע ומושפע, וזה נכון לשני הצדדים, כמו במילה נתן, שאפשר לקרוא אותה מימין ומשמאל ומשמאל לימין, אז גם פה לא משנה כאילו מה קודם, בין אם אני נותנת כדי ללמוד להכיר תודה, או לפתח יותר את היכולת הזאת שבי, או אני מכירה תודה ומפתחת את היכולת הנתינה שלי. זה שניהם משפיעים אחד על השני. כתוב במשנת ברכות, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. זה אנחנו מקבלים עכשיו את ההסבר מרבי נתן ומרבי נחמן מברסלב. רבי נתן היה התלמיד של רבי נחמן מברסלב, והוא כותב בקובץ שנקרא עלים לתרופה. אדם צריך להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא אפילו בתוך מעוף צוקה וצרה, אפילו בתוך מקום מאוד קשה של גם צרה וגם מצוקה. על גודל החסדים שעשה עמו בעבר, וכן להללו על הרחבות הגדולות שמוצא בתוך הצרה עצמה. זאת אומרת, יש שתי אפשרויות לראות ולהכיר תודה, ולהכיר בטוב ולהכיר תודה, גם כשנמצאים בתוך צרה. אחד, שזה הפשוט יותר, זה להסתכל אחורה ולהגיד, אוקיי, אבל בעבר היה המון. אולי עכשיו אני לא יכולה לראות, כי אני בתוך המצרים הזה, וקשה לי כי כואב לי ואני במצוקה וקשה לי, אבל אני יכולה להסתכל אחורנית ולראות בעבר מה היה שאפשר להודות עליו, וזה בסדר להודות גם על מה שכבר הודיתי עליו 200 פעם, כי הרי להכרת תודה אין גבול, נכון? ואין סוף, זה לפוראבר. ולמתקדמים, למטיבי לכת, זה להללו על איך שהוא מגדיר את זה, ההרחבות הגדולות שמוצא בתוך הצרה עצמה. גם בתוך צרה הכי גדולה שיש, אפשר למצוא על מה להודות. כי תמיד יכול להיות גרוע יותר. אז תמיד יש על מה להודות, באמת. גם בתוך הדברים הכי נוראים שיש, אפשר למצוא על מה להודות. תמיד. בואו לא ניכנס לדוגמאות, כי אני בטוחה שכל אחת לבד יכולה לתאר לעצמה ולחשוב על זה. רבי נתן מבסס את הדברים שלו על תורה של רבי נחמן, מלקוטי מוהר"ן, שהוא מדבר על תהילים, שכתוב בתהילים, בצר הרחבת לי. כשהיה לי צר, שהיה לי קשה, שהיה לי כואב במצרים, הרחבת לי. גם שם נתת לי הרחבה. כאילו,
מקום קצת לנשום בתוך הצער הזה. הוא אומר שהאדם חייב לחפש את החסד גם בתוך הדין, גם בתוך המקום הקשה. הוא חייב לחפש את החסד בתוך הצרות, למצוא את הנקודה החיובית שמגולמת, שנמצאת בתוך כל הדברים שקשורים לצרה, ובטוח יש, בטוח יש. בתוך טיפולים, בתוך זה, להגיד תודה על האחות שיודעת להכניס את ה-IV כמו שצריך, ועל הרופא שלא הכאיב לי כמו הרופא הקודם. גם שם יש על מה להגיד תודה, גם בתוך זה אפילו יש על מה להגיד תודה. בתוך זה שאין לך מושג מה הולך לקרות איתך, ואם בכלל תהיה כאן עוד חודש. אבל יש בדרך על מה להגיד תודה. על מישהו שעבר והביא כוס מים כי ראה שהשפתיים יבשות. יש על מה להגיד, הנה, שולח לי שליחים טובים. שולח לי שליחים טובים, מישהו שדואג לי, מישהו שמסתכל עליי, למישהו אכפת ממני. תמיד יש על מה להודות. הרבה יותר קל להסתכל על מה אין. אבל תמיד יש על מה להודות. אין דבר כזה שאין. רבי נתן כותב שאדם שנותן הודיה על העבר, כשהוא בתוך צרה כרגע, יכול גם לצעוק ולבקש על העתיד. זאת אומרת, אם יש לך את האפשרות, יש לך את האפשרות, להסתכל על העבר ולראות איפה הרחיב לך הקדוש ברוך הוא בצער שלך, אז יש לך גם את הזכות לצעוק חזק על העתיד ולבקש על העתיד. מותר. הוא כותב להיות בכתר, בגדר ונותן הודעה לשעבר וצועק לעתיד לבוא. גם אם לא מצליחים לראות בכרגע, בצער של הכרגע, בהווה, את ההרחבה, גם אם לא מצליחים לראות כרגע את הטוב, אפשר לראות אחורנית, להודות על זה מכל הלב, ובאותה נשימה לצעוק על העתיד ולהגיד, תוציא אותי מזה, תעשה לי עוד. זה כלי שבאמצעותו גם הבן אדם יכול לעזור לעצמו לצאת מהצרה עצמה, כי לפעמים הצרה היא לא בהכרח משהו שנופל עלינו מבחוץ, כי בזה שבן אדם פתאום מתמקד בלהודות, אז הזווית ראייה קצת משתנה על ההווה. אז זה עוזר גם לצאת מהמקום שנמצאים בו עכשיו. הוא אומר, אדם שאיננו מסוגל לראות את החסדים והרחבות שבתוך הצרה, והוא שוקוע כולו בצרה, כמו בני ישראל, אינו יכול לצעוק אל השם כראוי, ומתוך כך הוא מונע מעצמו את האפשרות להיוושע כראוי. זאת אומרת, אם אתה רוצה ישועה, אז תהיה מסוגל לצעוק לקדוש ברוך הוא כראוי. איך צועקים לקדוש ברוך הוא כראוי? מודים על מה שהיה. מודים על חסדים שהיו. יש הבדל מאוד גדול בין חוסר יכולת להכיר תודה על הטוב, לבין הרצון של הבן אדם להתפתח ולגדול. כי הרבה פעמים אנחנו כדי להתפתח ולגדול, צריכים שיהיה חסר לנו משהו. אף אחד לא יכול לדחוף את עצמו קדימה אם הכל בסדר. אם הכל טוב, והכל טוב בסדר, אז לאן נתקדם? בן אדם מתקדם בעצמו רק מתוך זה שיש לו איזה צורך במשהו. וצורך יש רק שחסר. אז יש לנו הבדל. אין, את לא יכולה לרצות. לא חסר, אבל maybe a goal that's there. נו. גולד זה אומר שחסר. לא שחסר, אבל רוצים יותר. אוקיי, אז אם רוצים יותר, זה אומר שחסר. סימן שיש מקום לעוד. החסר הזה זה נשמע שלילי. ומה שהיא מתכוונת זה לא שלילי. Keep growing. Not that you're not in a good place, but to keep... מה שאני מנסה להגיד זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד. גם הרצון להמשיך לגדול מגיע מתוך חוסר שאני נמצאת במקום שלי כרגע, ולא לגמרי טוב לי פה, אני רוצה עוד לגדול. אני מרגישה שזה לא מספיק מאתגר, שלא מספיק, אני לא אמא מספיק טובה. אני צריכה לשפר את עצמי בתור אמא, אני צריכה לגדול עוד בתור אמא. זה אומר שאני רואה משהו שאין. אבל באותה מידה את יכולה לחשוב על עצמך באופן חיובי, ושאת יודעת להשיג אם את רוצה עוד. אבל למה שאני ארצה עוד אם יש לי כבר הכל והכל מלא? אין מקום לעוד. את הקרמות רוצה לדעת תחומים חדשים את רוצה שהם ימשיכו עוד יותר. Right, so you're good for yourself, if for your kids now you're doing it. זה לא משנה, אתם צריכים להבין, זה לא דבר רע חיסרון. זה בטח שזה לא. לא, זה לא דבר רע חיסרון. אי אפשר לרצות עוד כשמלאים. כשבן אדם שבע, מה שלא ישימו לך מול ה... אי אפשר, אי אפשר. שבעים. יש לך קיבה נוספת? מי צאו?
הרבי, הרבי מלובביץ' סידר את זה נהדר. הייתה לו אמירה, הייתה לו אמירה נהדרת לרבי מלובביץ' שמסדרת את זה יפה, את הלא מסתדר הזה. הוא אמר, אני תמיד שמח, אבל אף פעם לא מרוצה. זאת אומרת, אני שמח עם מה שיש לי, אני מודה מה שיש לי, אבל אני אף פעם לא מרוצה, אני רוצה עוד. זהו, לכן אומרים, אני מודה ומבקש. בדיוק. אז, אז באמירה הזאת של הרבי מלובביץ' יש המון ענווה, יש המון שפלות רוח של איש ענק, שכאילו, מה יש לך לא להיות מרוצה? לא, לא מספיק. במה הוא לא היה מרוצה? הוא לא היה לו מספיק אף פעם, הוא קרא לזה ויפוצו מעיינותיך, עוד להפיץ, עוד להפיץ, עוד להביא משיח, עוד להביא, לא מספיק, זה לא מספיק, חסר, לא מספיק זה חסר, לא יעזור שום דבר. וזה באמת, זה מאוד צנוע. זה תמיד מזכיר לי את ה... צריך צניעות בשביל להכיר תודה, חייבים צניעות בשביל להכיר תודה. כתוב בהפטרה של פרשת בלק בתרי עשר במיכה, כתוב, יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנה לכת עם אלוקיך. זה כל מה, זה כל האדם, זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. מה זה טוב? מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו? עשות משפט ואהבת חסד והצנה לכת עם אלוקיך. לא רק הכל טוב, הטוב עם גבול, חסד ומשפט, אבל הכי חשוב, והצנה לכת, ממקום של צניעות, ממקום של ענווה. אדם יכול להיות שמח ומכיר תודה על מה שיש לו, ועדיין לרצות עוד מעצמו. זה הלא מרוצה הזה. כן, לרצות עוד. עוד עשייה, עוד אמונה, עוד חסד. הרבנית ימימה טבעה פעם מילה, וקראה לזה עוד היה. לא עוד היה, אלא עוד היה. אמא, זה כמו שאמא מביאה לך עוגה, וזה מה זה טעים, זאת אומרת לאמא עוד עוד, זה עוד, זה עוד היה. אבל אפשר גם לקחת את העוד הזה, את ההודיה הזאת, את העודיה הזאת, ולשאוף מעצמנו עוד, ולהגיד על הודיה לקדוש ברוך הוא, עוד היה, אני רוצה עוד מהקדוש ברוך הוא, וגם עוד היה מעצמי. זאת אומרת, אז אנחנו יכולים לעשות הודיה עם עוד היה. כאילו אני מודה, אבל רוצה עוד. מודה אבל רוצה עוד. היום קו ד' בטבת, זה היה ההילולה של בעל התניה, האדמור הזקן של חב"ד, הרבי שניאור זלמן מלאדי. זה נורא מעניין, כאילו שמסתכלים אחורנית על העבר, אני נולדתי בחיפה וגרתי בשכונת רמות רמז ברחוב זלמן שניאור. כן, זה כאילו... לא, רמות רמז. למעלה, לא בנווה שאנן. סבא וסבתא שלי גרו למטה בנווה שאנן. חוב פיירברג. אז הוא כתב את התניה, הוא ייסד את חסידות חב"ד, הוא כתב את, את השולחן ערוך. התניה זה ספר להכרת נפש האדם לעומק, לעומק, לרוחב, לכל הכיוונים. זה ממש ספר תורת הנפש. התניה, אגב, תניה... נורא קשה. יש כל כך הרבה ספרים שמסבירים את זה, זה לא כזה קשה. זה קשה. אם יושבים ולומדים את זה, זה לא כזה... בהתחלה זה... אבל לאט לאט אפשר להבין, אולי לא כמו שהרבנים הגדולים, אבל אפשר להבין. זה לא... זה לא... איך כתוב על התורה? לא מעבר לים היא. לא מעבר, אפשר להבין. אבל זה קשה. זה לא קל, זה לא סיפורים. לא. תניה זה אותיות איתן, זה היכולת להיות איתן בנפשך. כי אם אתה לומד את התניה, אתה לומד איך להיות איתן בנפשך. הוא כותב, האדמור הזה כן, שלנפש יש לבושים. מה זאת אומרת? הלבושים זה האופן שבו האדם נותן ביטוי לנפש שלו. ויש שלושה לבושים. יש מחשבה, יש דיבור ויש מעשה. וכל אחד מהם מייצג ספירות אחרות, מידות אחרות של הבן אדם. והוא אומר, למה הוא קורא לזה לבוש? כי הוא אומר, את הלבוש בן אדם יכול לפי רצונו להלביש או להתפשט. זה תלוי ברצון של הבן אדם. איך הוא נותן ביטוי לנפש שלו כרגע? האם הוא נותן איזה ביטוי במעשה? האם הוא נותן איזה ביטוי במחשבה? האם הוא נותן איזה ביטוי בדיבור?
זה הכל ברצוננו. זה קונספט מאוד לא פשוט, כי הרבה אנשים חושבים שהמחשבות שלנו לא בשליטתנו. וזה ממש לא נכון. המחשבות שלנו מאוד בשליטתנו. אנחנו יכולים לבחור על מה לחשוב. אנחנו לא יכולים תמיד לבחור איזה מחשבה תיכנס לי לראש, אבל אני יכולה לבחור כשאני מזהה, אם להמשיך לחשוב עליה או להזמין מחשבה אחרת. אוקיי? אז המחשבה לפי החסידות, לפי התניה, היא נחשבת לבוש שמאוד מאוחד חזק עם הנפש, הוא קשור אליו מאוד. בגלל זה יש עניין בחסידות מאוד, מאוד יסודי לשמור מאוד על הלבוש הזה, מאוד להקפיד על הלבוש הזה במיוחד. לא, לנסות לא לחשוב מחשבות אסורות, אם הן נכנסות לראש להזמין מחשבות אחרות. המוח שלנו הוא כמו, גם כולכם מכירות את הקסטות שהיו פעם עם הסרט הקלטה, אז אם נגיד הייתה קסטה עם שירים ורוצים שירים אחרים, צריכים להקליט על הקסטה. כאילו צריכים להקליט שירים חדשים על הקסטה הקיימת. אותו דבר המחשבות שלנו בראש, זה כמו קסטה, אני לא יכולה למחוק מחשבות, אני יכולה להקליט על זה מחשבות חדשות. זה סרט אינסופי. אני יכולה עוד ועוד מחשבות חדשות תמיד להקליט. אין לי הכרח להשתמש במחשבות שמוקלטות. אני יכולה, הרבה פעמים כשמתחילים להיות מודעים לזה, גם מה שלבקש, להגיד אפילו למחשבה, אין לי בכך צורך יותר. המוח שלנו מורכב ממעגלים סינפטיים שהם בטבע הבריאה שלנו בנוי בצורה כזאת שברגע שמעגל סינפטי נוצר, אנחנו צריכים להשקיע מאמץ ביצירת מעגל סינפטי, אבל ברגע שהוא נוצר הוא עובד אוטומטית. אין לו קשר אלינו יותר. למשל, מי שלמד לנהוג במכונית עם הילוכים יודע כמה זה היה קשה, הקלאץ' והברקס והגז וזינוק בעלייה וההילוכים ולהסתכל במראה ולאותת גם זה קשה הכל ביחד. זה לוקח זמן עד שהמעגל הזה נבנה, אבל ברגע שהוא נבנה, מי בכלל שם לב לזה? לקלאץ', לברקס, לגז, להילוך, כמו הילד עם המוצץ, ההוא עם הבקבוק, הזה מדברים בטלפון, שותים קפה ונוהגים, כאילו זה בכלל לא, למה? כי המוח בנוי לעשות את זה אוטומטית. למה? כדי שנוכל ללמוד משהו חדש. אז כשיש לנו מחשבות שמגיעות אלינו והן לא רצויות, אנחנו קוראים לזה בראשי תיבות אנט. אוטומטיק נגטיב תוטס. הן אוטומטיות, זה פשוט סינפסה שכבר שם. נגטיב תוטס. את בעברית? כן. אז אנחנו צריכים להבין שהסינפסה הזאת נוצרה באיזשהו שלב בחיינו כדי לעזור לנו. אחרת היא לא הייתה נוצרת. מתישהו המחשבה הזאת הייתה שימושית עבורנו. אבל היא נשארה איתנו הרבה שנים, 80 שנה, ועכשיו היא כבר לא שימושית יותר, אבל כדי להחליף אותה צריך להקליט משהו חדש. וזה לוקח זמן, תלוי כמה שנים הייתה שם המחשבה הזאת להקליט עליה משהו חדש, כמה היא engraved בתוך הסינפסה הזאת. אז הלבוש של המחשבה זה שייך לספירות, של חוכמה, בינה ודעת, שזה ראשי תיבות של חב"ד. הדיבור זה הלבוש האמצעי, קשור יותר לרגש, נמצא באזור הזה. כוחות הרגש שבאים לידי ביטוי זה הספירות של חסד, גבורה ותפארת. זה שני נתונים האלה. ומעשה זה הלבוש השלישי, זה יותר החלק התחתון, ההליכה, העשייה, שזה נצח, רגל ימין והוד, רגל שמאל, ויסוד ומלכות, שזה באמצע. אז דיברנו על זה בעבר, אני רק ככה ארענן בקצרה, על המנגנון הזה שאנחנו בראשי תיבות קוראים לו אפרת, א' פ' ר' ת', שזה אירוע פירוש רגש ותגובה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים כולנו לשבת באותו חדר ולחוות את אותה מציאות, את אותו אירוע, כן? כל אחד יוצא עם סיפור אחר. לא יודע שסיפור אחר... כל אחד גם יכול, כל אחד יחשוב על זה, יכול לחשוב על זה אחרת, ובעקבות זה ירגיש אחרת, ובעקבות זה יפעל אחרת. זאת אומרת,
תפיסת העולם שלנו היא זאת שנותנת פירוש באמצעות המחשבה למציאות שאנחנו, כאילו אובייקטיבית שאנחנו רואים. והרגע שלנו נוצר על ידי המחשבה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני נגיד מסתכלת, סתם לדוגמה, על ילד שרץ ונופל, אם הפירוש שלי בעולם שלי זה וואי, זה מסכן, אז הרגע שלי יהיה רגע של רחמנות, של מסכן נפל, כן? אם הפירוש שלי מהעולם המחשבתי שלי יהיה, נו, לא נורא, הוא יקום, כאילו, זה הראש שלי, אז הרגע שלי יהיה שונה, אני לא ארגיש רחמנות עליו, אני לא יהיה לי רחמים לילד, לא שייך באותו רגע. עכשיו, אם אני מרגישה רחמים, יכול מאוד להיות רוב הסיכויים שאני, המעשה יהיה לרוץ לעזור, אבל אם אני לא חושבת שקרה כאן משהו, שיש רחמונס אליו, אז אני לא אעסק, וזזים הלאה, ממשיכים הלאה. אז אותו אירוע יכול גם על ידי אותו בן אדם להיות מפורש בדרכים שונות, תלוי איפה הוא נמצא באותו רגע מבחינה מחשבתית. אבל המחשבה שלנו היא תפיסת העולם שלנו, זה האני שלנו. ולכן כל אחד רואה את העולם בצורה אחרת, כי כל אחד זה המשקפיים האישיות שלו. זה תפיסת העולם האישית של הבן אדם עצמו, מה שהוא חווה, מה שהוא לאורך השנים אסף, מה שהוא הסיק, מה שהוא הסיק על העולם, מה זה לדעתו העולם, מהו העולם הזה, כן? מי העולם, מי אני בעולם, מי אנשים בעולם, איך העולם מתפקד. זה מאוד סובייקטיבי לכל בן אדם ובן אדם. כולנו חווים את אותו דבר, אבל כל אחד זה מאוד ייחודי לו. כן? הרבה דברים רובנו נחווה ונרגיש לגביהם אותו דבר, אבל אם אנחנו מסתכלים, אפילו עם הדברים הכי קשים כמו הפיגועים שיש לנו בארץ, לצערנו כל כך הרבה, אתם יכולים לראות שאנשים בארץ מגיבים אחרת. יש כאלה שחושבים שזה היום ונורא וצריכים לעשות ככה וככה עם התושבים הערבים של הארץ, ויש אחרים שחושבים בדיוק ההפך. וזה אותו אירוע. וכל אחד חווה משהו אחר. וכל אחד חושב אחרת, yeah. חווה אחרת, חושב אחרת, לכן מרגיש אחרת ולכן גם פועל אחרת. אז יש לנו אפשרות לשנות את המחשבות שלנו. לא משנה מה עברנו בחיים. יש לנו אפשרות לשנות את המחשבות שלנו, זה רק הרבה מאוד עבודה, אבל זה אפשרי, זה לבוש. זה משהו שאפשר להוריד ולהלביש. אז איך אנחנו נהיים מאושרים? לא באמצעות מישהו אחר, מבפנים. צריכים לשנות את זווית הראייה ולחשוב אחרת. פשוט מחשבות אחרות. לאט לאט לזמן אותם, לבנות אותם, להביא אותם ולחשוב אחרת על הדברים. וזה יגרור לנו רגש אחר, רגש אחר. והרגש יפיק דיבורים אחרים ומעשים אחרים. תחשבו על זה שאנחנו יהודים, מכל הביליוני אנשים על כדור הארץ, קדוש ברוך הוא ברך בך. ובח, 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 להיות יהודיה. דווקא בנו הוא בחר. איזה זכות אדירה יש לנו, באמת, זכות אדירה, לנו יש ב-DNA את היכולת הזאת, שאנשים אחרים אולי צריכים לעבוד עליה נורא קשה, להודות, זה אצלנו, זה בשם שלך, יהודיה, תודי. תודי, תגידי תודה ותודי על האמת. אמת, אנחנו יודעים, אמת יש אחת. אז אנחנו... יש לנו את ההוד, הודעה של הודעה, וגם על האמת, והאמת היא שאנחנו יודעים שאין רע יורד מלמעלה כלל. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא את העולם הזה ברא כדי להטיב לנבריו. ככה זה כתוב. וכתוב גם שמדרך הטוב להטיב, מכיוון שהקדוש ברוך הוא כולו טוב, מטבע הטוב להטיב. כתוב, אין חפצו של הקדוש ברוך הוא אלא להטיב. ככה לגמרי כתוב. זה כתוב גם בזוהר. אז אם אני רוצה להיות מאושרת, אני לא יכולה להתמקד בעין, אני לא יכולה להתמקד בעני, נכון? ואני לא יכולה להתמקד ברוצה, כי זה מרחיק אותי מהאושר. אבל מי שמצליח לבטל את אני, את העין, ומי שמצליח להפחית מהרוצה, אולי להוסיף מרוצות, מרוצה או לא מרוצה, אבל לא רוצה, זוכה. כי כשיש רצון למלא אין, ושיש רצון למלא את העני, ושיש רצון למלא חסורים, אז לא יכולים לראות מה יש. עסוקים נורא כל הזמן ממה שאין.
אז הודיה והתמקדות בהודיה והתמקדות בהכרת טוב גורמת לנו להיות מאושרים מתוך תוכנו. זה ממש בתחרושת לאושר פנימי. כי הודיה מתמקדת במה שכבר יש. ויש, ובאמת יש כל כך הרבה. יש מזמור אחד בתהילים, קצר מאוד, קוראים לו מזמור לתודה. ואנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שנקראת תקופת השובבים, שזה התקופה של, של שמות, שזה, לא זוכרת בעל פה את כל הפרשות, אבל זה התאות הראשונות של הפרשות, שמות, והרה, בשלח, בו, בשלח, לא זוכרת. זה התאות שקורה. והתקופה הזאת זה תקופה שהיא מאוד מסוגלת לתשובה, לעשיית תשובה. המזמור הזה הוא מזמור קצר ואפשר להגיד אותו כל יום, וזה מזמור שממקד, זה כמו לשים את התחנה ברדיו, זה מזמור שממקד את הראייה, את המחשבה, בלראות טוב, בלהכיר תודה. מעבר למודע אני שאנחנו מתחילים איתו בבוקר, לפעמים עושים את זה כל כך אוטומטית שאפילו שוכחים שאומרים את זה, אמרתי כבר, לא אמרתי כבר, כן אמרתי כבר, לא תמיד זוכרים, אבל שאומרים מזמור בתהילים זה. אז המזמור הזה הוא באמת, הוא מאוד קצר וקל מאוד ללמוד אותו בעל פה. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו. זאת אומרת, כל עוד שהוא מאמין בנו לאורך כל הדורות, אנחנו צריכים גם לבטוח בו ולתת את האמונה שלנו בו. אז בואו נספר לכם עכשיו את הסיפור שהתחלתי איתו. האם חשבתם אי פעם להגיד תודה לקבצן שאתם נותנים לו צדקה? אז לפני 10 שנים בערך היה משבר כלכלי די גדול כאן בארצות הברית, וזה היה בערך אולי 4-5 שנים אחרי שהגענו לכאן, באמצע החיים, בלי כלום. ואם קצת הצלחנו להרים את האף ב-4-5 שנים, איכשהו טיפלה הגיע המשבר הזה והשאיר אותנו, לא יודעים מאיפה משלמים את המשכנתא, אבל ממש לא יודעים מאיפה משלמים משכנתא, כל חודש מחדש. אין מושג, לא יודעים. ואני רוצה בשר כשר. אני צריכה בשר כשר. איפה קונים פה בשר כשר? אמרו לי, יש איזה חנות גור מגלט. נסעתי לגור מגלט, ואני רואה איזה ממלאים עגלות, מפה עוד הודעה חדשה, הרים של עגלות. ואני בקושי יש לי לקנות חתיכת בשר בשקית קטנה צהובה ללכת. ואז אני יוצאת מהגור מגלט ועומד שם ביציאה איש זקן חרדי עם זקן לבן מבקש צדקה. עכשיו אני ישראלית ממוצעת, ישר עצבים בפנים. שילך לעבוד, מה הוא עומד פה? אין לי, בקושי יש לי אגורה, מה עוד עומד פה? עכשיו הוא נותן לי להרגיש רע. שעכשיו אין לי מה לתת לו, והוא עומד לי כאן ועושה לי להרגיש לא טוב. הוא לא מפגש. אני יודעת, אני מספרת לך מה היה. בעצבים אני נכנס לאוטו, נסעת הביתה, עושה זה, עומד שם בזה, ורוצה צדקות, ועכשיו לא נעים לי, ואני צריכה ללכת, ואין לי לתת לו, ואני מרגישה רע עם זה. שבוע אחרי שבוע אני מגיעה לגור מגלט לקנות בשר לשבת, ובכל פעם, עוד לפני שאני מגיעה, אני כבר בעצבים מזה שאני אראה אותו, ואין לי לתת לו, אין לי לתת לו, ומה הוא עומד שם ושילך לעבוד כבר? למה הוא עושה לי להרגיש נחס? שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, לא יודעת כמה, חודשיים, שלושה. יום אחד אני נוסעת, מתקרבת לסידר הרסט, עם המחשבות שלי של האוף, הקבצן הזה עכשיו שאני צריך עוד הפעם לראות אותו, ופתאום נופל לי האסימון. מה זה נופל לי האסימון? ואני באה אותו עם עצמי, התחילה לצחוק. טוב, לא, מזל שאנשים לא חושבים שאת מטורפת בגלל הדיבוריות. אבל אני פשוט, אני צוחקת, מה זה צוחקת? ואומרת לעצמי, איזה סתומה, לא הבנת עד עכשיו. וכזה אני מדברת עם עצמי, מה לא הבנת עד עכשיו? מה לא הבנת עד עכשיו? הוא עומד שם בשבילך, יתפקה. אם לא הוא, למי תתני צדקה?
יש לך אפשרות, הוא עומד שם, משפיל את עצמו, בשביל שלך תהיה את האפשרות לתת צדקה, לעשות מצווה. אם הוא לא יעמוד שם, למי תתני צדקה? את מפספס הזדמנות של מצווה. הוא בשבילך שם, הוא לא צריך אותך. את צריכה אותו. מי כאן צריך צדקה ב-Five Towns הזה? למי תתני צדקה? יש מישהו, מסתחנה מרכזית פה, יש בתור, יושבים בשורה לבקד צדקה. אחד עומד. זה הגיע למצב שהתחלתי לחפש אותו, ואם הוא לא היה, הייתי מגיעה יום אחרי מתי הוא יהיה ומתי הוא יגיע. עיניים כחולות, חודרות כאלה, כמו של הרבי מלובביץ' כזה יש לו. אז באותו יום שקלטתי ונפל לי הסימון, נתתי לו 20 דולר, שבשבילי זה היה בערך כמו, לא יודעת, 2,000 דולר. זה היה המון, המון בשבילי. כשאין לך כסף לשלם משכנתה, 20 דולר זה המון, זה המון כסף. ונתתי, וניגש אליי ואני אומרת לו, thank you very much. אז הוא מסתכל עליי, הוא מסתכל עליי, for what? אז אמרתי לו, בשביל זה שאתה עומד כאן ונותן לי לעשות מצווה ולתת צדקה. אז הוא חייך מאוד, ואני החלטתי מאותו רגע שהוא אליהו הנביא. כי הוא גם נראה כמו אליהו הנביא. אחר כך לאורך השנים התברר לי שהבן אדם הזה בכלל אוסף את הצדקה הזאת ומחלק את זה לנזקקים. זה בכלל לא בשבילו, זה צדיק, באמת נסתר האיש הזה. צדיק לא נורמלי, הוא מגיע תמיד עם סוכריות לילדים, ויש לו פנקס קטן ואפשר לבקש ממנו ברכות, ולרשום את השמות, ומי שצריך ברכה, ומי שצריך ישועה, הצדיק הזה, באמת, ואני, כל פעם אני באה ואני נותנת אותו ואני חושבת לעצמי בלב, הלוואי שמה שאני שמה עכשיו, שכל כך קשה לי לתת, כי אני כל פעם מאתגר את עצמי, שעוד מעט זה יהיה לי נורא קל לתת, ואני אוכל להגדיל. ועוד הפעם, להיות צינור, להיות צינור של שפע של הקדוש ברוך הוא. אז זה לתת צדקה ולהגיד תודה לזה שנתת לו צדקה. כי בזכותו אני מצליחה לעשות מצווה. הקדוש ברוך הוא שלח לי אותו כדי שאני אעשה מצווה. וזה גם דוגמה לאיך מחשבה משנה רגש ומשנה מעשה. כי אותו אירוע, אותו קבצן, קניתי בצד של של הנותנים ולא של המקבלים, שלא של המקבלים. והוא דואג לשאול אותי תמיד, כל פעם, איך את מרגישה, ואם הכל בסדר, ואם צריך להתפלל, ועל מי צריך לב. איזה זה, כזה נשמה הדבר הזה, איזה מתנה, שאנחנו רואים בן אדם ש... היה לי אחרי זה, כמה חודשים אחרי זה, אני יוצאת... מגורמה, ועומדת שם בחורה שברור לי שהיא מתחפשת ליהודיה, אתם מכירים את אלה, אבל היא לא מושיטה את היד ולא שום דבר, אבל אני בדיוק שמעתי שיעור של הרבנית ימים המזרח שדיברה, פותחת כפה, פשטה ידה לעני, כפה פרסה לעני, ידיה פשטה לאביון, שיש שני סוגים של עניים, יש כאלה שפותחים יד וצריך לשים להם, ויש כאלה שצריכים לשלוח אליהם יד ולתת להם. אני החלטתי שהיא מאלה מהאביונים שצריכים לשלוח אליהם יד, ושאלתי, do you need anything? אז היא אומרת לי, yes, I need diapers for my baby. אמרתי לה, okay, I'll give you money. היא אומרת, לא, הם לא מרשים לי להיכנס פה. בואי נלך לשם, מראה לי CVS, בקצה השני של החניון, שיא הקיץ. אני מה זה אוהבת קיץ? שמה, לעבור את כל החניון הזה בקיץ. אני אומרת לה, okay, let's go. הלכנו ל-CVS, אנחנו קונים חיתולים, מתחילים ללכת לכיוון ה... לכיוון הקופה, והיא נעצרת. אני אומרת לה, מה קרה? אומרת לה, אני צריכה גם מטרנה. אני, בפנים, יו, על מה נפלתי? ואני אומרת, מצאי, אוקיי, אוקיי, ידה פרסה לאביון, מטרנה, יאללה. מגיעים לקופה, מגיעים לקופה. לא, לא זוכרת אם היה עוד מה, לא זוכר, אמרתי, לא משנה מה, אני נותנת. צדקה תציל ממוות, נכון? נותנים. הקדוש ברוך הוא שלח לי הזדמנות, אני מנצלת. יש לי הזדמנות לעשות, לתת צדקה. יצאנו, התחילה לברך אותי ולברך אותי ולברך אותי ולברך אותי, ותודה רבה ותרגישי טוב ותהיי בריאה. ואיך שאני גומרת לברך אותי, הטלפון מצלצל. בעלי על הקו, מאמי, אל תשאלי מה קרה הרגע. את לא מה קרה? אומרת, לא מבינה מאיזה תאונה ניצלתי. וואו. את לא מבינה מאיזה תאונה ניצלתי עכשיו, יצאתי בשן ועין.
ולראות את התמונות של כל הרכבים שהיו מעורבים בפרשה, אז הצדקת הציל ממוות. אז לפני שאני אשמיע את השיר, אני אקריא לכם את המילים, ואז אני אסגור את ההקלטה, כי יוטיוב עושים לי בעיות עם השירים שאני מעלה, הם לא נותנים לי. לפעמים, אז אני לא לוקחת צ'אנס. תודה. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על אור עיניים, חבר או שניים, על מה שיש לי בעולם, על שיר קולח ולב סולח שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על צחוק של ילד ושמי התחלת, על אדמה ובית חם. פינה לשבת, אישה אוהבת או איש, שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על יום של עושר, תמימות ויושר, על יום עצוב שנעלם, תשועות אלפיים וכפיים שבזכותם אני קיים. כתב את המילים האלה עוזי חיטמן, ובאמת אני אאחל לכולנו שלא רק אנחנו נדע לראות את הטוב ולהכיר גם בטוב וגם להכיר תודה, אלא שגם נזכה בעזרת הדוגמה של שאנחנו עושים את זה בעצמנו, להעביר את זה ב-DNA גם לילדים שלנו. ולהכיר תודה, אומרים שצדקה מתחילה בבית, אז עניי עירך קודמים. אז קודם כל להכיר תודה לבני הזוג, להכיר תודה לילדים. שום דבר לא מובן מאליו, גם כשזה קשה, גם כשזה צר, צריך תמיד לראות את מה שיש, את הקיים. לא לשכוח, להגיד תודה. אני מבין.